תודה רבה. אנחנו ממשיכים לעסוק בפסק הדין התקדימי הקובע כי אין לחייב עובד לפרוש אוטומטית בגיל 67. שוב נגיד בוקר טוב לעורכת הדין כרמית שי, מנכ"לית עמותת המשפט בשירות הזקנה שזכתה בפסק הדין התקדימי, ושוב נגיד גם בוקר טוב לילה וייסברג, כתבת לענייני קריירה ושוק עבודה דה מרקר. שלום משתכם. בואי רגע נדבר על ההשלכות. מה זה אומר בעצם? שמעכשיו אי אפשר יהיה לפטר, זאת אומרת, יהיו צריכים לפטר עובדים מעל גיל הפרישה אם הם לא ירצו לעזוב את מקום העבודה? כרגע בעצם מה שקורה זה שעובד שמגיע לגיל 67, המעסיק יכול להגיד לו, תודה רבה, שלום. יש לו את הזכות המלאה לעשות את זה. מעתה ואילך, הזכות הזו בעצם לא תעמוד לרשותו בצורה אוטומטית, אלא פסק הדין מחייב אותו לעשות איזשהו שיקול דעת, בהנחה והעובד רוצה להישאר. אני חושב את השאלה, השיקול דעת הזה, האם זה לא יהיה שיקול דעת למראית עין? נכון. זאת אומרת... נכון, לכן באמת ההשלכות עדיין אינן מרחיקות לכת. בפסק הדין נכתב שהשלב הבא צריך להיות בעצם בגץ, ולפי מה שאני מבינה זה באמת, זה באמת יהיה השלב הבא, יעתרו לבגץ וינסו באמת להפוך את מה שנקרא... האם שוק העבודה בישראל עומד בפני מהפכה של, שבו לא תהיה, לא יהיה גיל פרישה, אלא יהיה גיל רשות לצאת לפנסיה, ובעצם אנשים יישארו, ואיך זה ישפיע על שוק העבודה, ומה יהיה בסוף? אני מאמינה שכן, כי זו המגמה. בעולם. אנחנו רואים שזה קורה במדינות כמו ארצות הברית, בבריטניה, קנדה ואוסטרליה, וזה מחויב המציאות, בראש ובראשונה, כי אנחנו מדברים על תוחלת חיים שהולכת ועולה כל הזמן. ואנחנו יודעים בבירור שגיל 67 היום הוא לא גיל 67, שלפני עשרות שנים אנשים נמרצים בחלקם, אנשים רוצים לעבוד, ויש להם מה לתרום. אז למה לא? כי הצעירים לא יהיה להם עבודה. לא בהכרח, לא בהכרח. גם אמרו את זה בזמנו על נשים כשהן נכנסו במונה לשוק העבודה, שלגברים לא יהיה עבודה. ולכולם יש עבודה. לא בהכרח. מחקרים מראים שכניסה של מבוגרים לשוק העבודה מעלה את התוצר, ובשורה התחתונה צריך פשוט לשפוט כל בן אדם באשר הוא אדם. איך זה השפיע על תשלומי הפנסיה? זאת אומרת, אם אני פורשת, מגיע לי סכום מסוים, ואז אם אני פורשת בגיל מאוחר יותר, מגיע לי סכום יותר. את צוברת יותר כסף, וזה... לא, אבל יש תקרה לסיפור הזה. מי אמר שיש תקרה? לא. יש תקרה? לא, את צוברת יותר כסף, ככל שאת עובדת יותר, ככה את צוברת יותר. וגם זה מאוד מחויב המציאות. תשמעו, בעצם רק לשליש מהקשישים כיום יש קצבת פנסיה, וגם מדובר על ממש קצבה זעומה של 5,000 שקל, שלא מספיקה. ככל שאנחנו חיים יותר, אנחנו זקוקים ליותר כסף. זו מגמה שהיא פשוט מחויבת המציאות. הוצפתם בפניות אחרי פסק הדין? אנחנו מוצפים כל הזמן, אני בטוחה שיהיה לנו גל של פניות נוספות. זה נושא שמעסיק אותנו לא מהיום. אני מאוד שמחה שהיום הוא ככה קיבל יותר תעודה ציבורית. אנחנו עוסקים בעניין הזה בעשר השנים האחרונות, בשבע השנים האחרונות מנהלים תיקים שונים בבתי המשפט ובבגץ. יש לזה צורך ממשי מאוד בשטח. הרבה מאוד מאנשים, בגלל גילנות, שזה בעצם אפליה מטעמי גיל, ובעצם תפיסה, הבניית חברתית שלילית כלפי זקנים, למעשה חושבים שהזקנים כולם, אנשים מבוגרים כולם רוצים לפרוש. 67 זה לא זקן. מבוגר. וזקן זה לא מילה רע. ההפך. זה מילה מאוד טובה, וזו גם, אגב, המטרה של הארגון שלנו, להגיד שזקנה זה דבר טוב ומאוד חיובי ומשאב לחברה בישראל. אבל באמת אנשים מעוניינים להמשיך ולעבוד מכל מיני שיקולים, בין אם משיקולים כספיים, אבל גם משיקולים של רצון להמשיך ולהיות פעילים בחברה. אנחנו נעצור כאן, עורכת הדין כרמית שי, מכרמיאל. שלום, יא וייסברג, תודה רבה רבה. תודה רבה. באמת התפתחות מרשימה ומצוינת. מעניינת, מעניינת. הנה, אביב לביא.